השלום יהיה, לא משנה מה יקרה, נכון? השלום לא יהיה. ועוד בזכותו, בזכותו הכי הרבה. אסור לנו לוותר. נכון. תרועה בתקווה. ואתם זה התקווה. זה גם את, זה חצי בזכותך. זה מרגש, זה מרגש כל כך שאני, קולי נשבר ואני לא יכולה לדבר. זה כל כך מרגש. והמעניין בכל התופעה הזאת, שהאהדה הזאת ליצחק, ציינו את זה היום כל היום, בעיקר אנשים צעירים, והנה ילדים. זאת אומרת, אלה האנשים הצעירים והילדים שידעו שבו היה תמון התקווה לשלום.